עכשיו אנחנו מארחים באולפנינו בירושלים את חברת הכנסת מיכל וולדיגר, מפלגת הציונות הדתית. שלום לך. שלום וברכה. רק הבוקר שמענו שבן גביר וסמוטריץ' ירצו ללכת בנפרד, לפצל את המפלגה או את הסיעה אחרי הבחירות. למה זה טוב? קודם כל, מלכתחילה היינו גוש בבלוק טכני. בלוק טכני, שזה אומר משמעותו שמתפצלים אחר כך. ואני חייבת לומר לך שמה שחשוב כרגע, וכך עבדנו כל הזמן, זה השיתוף פעולה והתיאום בינינו. וכך נעשה גם במסע ומתן הקואליציוני, וגם לאחריו נעבוד ביחד עם תיאום ושיתוף פעולה. כי מה שעומד לנגד עינינו, זה טובת מדינת ישראל ועם ישראל. וכך נפעל וכך נמקסם את הכוח שיהיה לנו. את מאמינה לבנימין נתניהו, שאמר בעבר וציטט, שלציונות הדתית יש לב רחב ומוח קטן, שהוא באמת יצלצל אליכם כדי להרכיב אתכם ממשלה, או שהוא ירוץ לבני גנץ? ויוותר עליכם. אז לציונות הדתית יש גם לב רחב וגם שכל ענק וגם יכולת להבחין בין טוב לפחות טוב, בין טוב לרע. וגנץ כרגע נמצא בחלק הלא טוב של מדינת ישראל. הממשלה שהוא נמצא בה גרועה. ובוודאי ובוודאי שכולם מבינים שהיום הבחירות תיקבענה האם הציונות הדתית יותר גדולה או האם בני גנץ גדול יותר. וכשציונות הדתית תהיה גדולה יותר, אין ספק שתורכב ממשלה לאומית, ציונית, יהודית, חזקה, שתוכל למשול פה במשך 4 שנים לטובת מדינת ישראל וכל אזרחיה. אני אנסה לשאול איזו שאלה, שאלת כפירה מה שנקרא בציונות הדתית, מה היה כל כך רע, דיברו על זהות יהודית, מה ראית כל כך רע בממשלה האחרונה, בשנה האחרונה? איפה נפגעה, איפה נפגענו? אני אגיד לך, קודם כל לשבור את הרבנות הראשית. הייתה תחושה, ולא רק תחושה, אלא מהכוח לפועל, של אנחנו פשוט עולים עם D9 על הרבנות הראשית. ואני רוצה להזכיר לכולכם כמה נבעלנו, ואנחנו כל כך שומרים על מערכת המשפט, ולא להרוס אותה, אלא לתקן אותה. ויש לנו תוכנית מאוד מפורטת איך לתקן את מערכת המשפט, אבל לא להרוס. כך גם לא את הרבנות הראשית. הזהות היהודית שמדינת ישראל היא עכשיו עומדת על בלימה. עוד פעם ממשלה שכזו, ואיבדנו את הזהות היהודית, אנחנו נהיה מדינת כל אזרחיה, כל מתבולליה. כל מי שירצה להיכנס לפה ייכנס, אין חוק השבות, נרחיב אותו בצורות, גם היום הוא כבר רחב. ולכן הזהות היהודית של מדינת ישראל היא קריטית. ולכן צריך להצביע לציונות הדתית, שתהיה גדולה מבני גנץ ומפלגתו ומהמחנה הממלכתי, כדי שנרכיב יחד הליכוד והציונות הדתית עם המפלגות החרדיות, גוש ומחנה. גדול וחזק, ונרכיב ממשלה יציבה וחזקה. איך הציונות הדתית, אנשי הציונות הדתית, לא המפלגה שרואים אותך, יהיו בטוחים שאתם לא הולכים להיכנע לכל דרישות החרדים? אנחנו הולכים... למשל רב ראשי, רב ציוני, למשל הרפורמות שצריך לבצע שם. אם יהיו לכם את החרדים, לא, חלילה אין לי משהו נגד החרדים, אבל אי אפשר לעשות את זה בקונסטלציה כזו. עוזי, זה בדיוק הנקודה, שאלף אנחנו צריכים הרבה מנדטים, אנחנו צריכים להיות מספיק חזקים כדי להרכיב את הממשלה ולקבל את התיקים המשמעותיים, כי מה לעשות אם זה הולכים למקולת. ואנחנו בהחלט נדאג לציונות וליהדות של מדינת ישראל ולדמוקרטיה של מדינת ישראל, ואנחנו נדאג שיהיה פה בעזרת השם גם רב ראשי ציוני, ואמר את זה גם בצלאל כמה וכמה פעמים. נדאג לזהות היהודית של מדינת ישראל בחינוך ובכלכלה וברווחה וכל מקום שהוא, כי זה מה שחשוב, על זה יוכלו הבחירות. איפה מתבטאת הציונות הדתית הקלאסית במפלגה שלכם מול נושא דת ומדינה? האם תאמצו את אמנת גביזון, הרב מדן? איפה זה מתבטא? הציונות הדתית הקלאסית בעיניי זה לא איפה אתה גר, ואיזה כיפה אתה חובש, או מאיזה דאטה. הציונות הדתית הקלאסית זה עם, תורה וארץ. ואנחנו נשמור על העם, על התורה ועל הארץ שלנו. ושם זה יתבטא ויבוא לידי ביטוי. זהות יהודית היא לא מתבטאת ברק, אוקיי, שבת או לא שבת. היא הרבה יותר רחבה מכך. זה מתחיל בחינוך. ואתה יודע שהיום בבתי הספר הממלכתיים לא יודעים מה זה, מי זה משה רבינו, מי זה אברהם. כלום, כי כל דבר זה הדתה. בוא נתרחק מזה. לא, אנחנו צריכים להכניס את זה לתוך החינוך. רק לציין שזה לא התחיל עכשיו. אני לא אומרת שזה התחיל עכשיו. אנחנו מדברים על כל השנים האחרונות. אני לא אומרת ש... תראה, ישבנו באופוזיציה, היה לנו מספיק זמן לחשבון נפש. מה צריך לתקן? מה צריך לעשות? איפה להדגיש? איפה לחזק? אנחנו נגיע הרבה יותר מחוזקים. אנחנו צריכים את הקולות ואת המנדטים כדי להיות משפיענים וחזקים ולקבל תיקים משמעותיים. תגיד, אם כבר הזכרת מיכל וולדיגר את חשבון הנפש, לא, היום שאת מסתכלת, פגש פה את מתן קנה, אתמול היה פה עמיתי פורד ובצלאל סמוטריץ', ויש איזשהו שיח, וגם יש לך עם הילד שקד, אני מניח, שכל הציונות הדתית הייתה צריכה להתכנס דרך משהו אחד מיוחד, דרך מפלגה, אחת מפלגה מיוחדת, מהכיפות הלייטיות, השקופות אפילו, ועד החרדל שבחרדל.
אכן, אני מסכימה איתך, ולשם אנחנו כיווננו. ובצלאל, מהיום הראשון שאני נכנסתי לכנסת, לשם כיוון והציע, בהחלט, שכל המפלגות הדתיות, בפלטפורמה אחת, בואו נעשה פריימריז, בואו נעשה מפקד אחד גדול, הם לא הרימו את הכפפה. ולכן אנחנו רצנו בפריימריז נפרד, בצלאל עשה צעד אמיץ ונתן את המפתחות לציבור, התפקדו מעל 25 אלף אנשים, נבחרה רשימה, היום כל אחד שם הוא כוכב בפני עצמו, הוא יבוא ויעשה ויעמול למען המטרה הכי חשובה שיש, שזה מדינת ישראל כמדינה יהודית ולאומית, ולשם אנחנו הולכים, ולכן צריך ללכת לקלפי ולבחור ציונות דתית. פתחנו בכוכב שלכם איתמר בן גביר, אולי נסיים איתו גם, הוא דרש אתמול את המשרד לביטחון פנים במסיבת עיתונאים. איך את רואה את הדרישה הזאת? קודם כל הוא ראוי, איתמר, והוא בהחלט יכול לשמש כשר לביטחון פנים. אני רק חושבת שזה מוקדם מדי. אני חושבת שאנחנו צריכים קודם כל לעבור את הבחירות, ולראות כמה כוח יש לנו, לראות את כל מה קורה מסביב, ובהחלט ככל שנהיה גדולים יותר, נוכל לבוא עם דרישות חד משמעיות לתיקים משמעותיים, ולעשות פה את התיקון שהמדינה שלנו כל כך צריכה אותה. אפילו את תיק הביטחון שבצל סמוטריץ' רמז? הכל פתוח. אנחנו כרגע לא מחלקים את התיקים. כרגע, מה שהמטרה שלנו כרגע, זה לקבל כמה שיותר מנדטים, כדי שנוכל להקים פה ממשלה ציונית, יהודית, לאומית, כדי שהמדינה שלנו תגיע למקום טוב יותר ממה שהיא נמצאת כיום. ראינו את נתניהו נכנס ללחץ, אבל לא ברור אם זה סתם מניפולציה של יום הבחירות, שהציבור בעצם שענן, יישב בבית, אולי ילך לים, לקניון, ולא ילך להצביע. אז נכון, מאוד חשוב להגיד פה לכולם. אנחנו באחוזים, מה לעשות, השמאל מצביע באחוזים יותר מאיתנו. הם עומדים על 70 וקצת, אנחנו על 65%, ושמה זה נמצא. שאנשים באמת אומרים, טוב, זה לא בשבילי, או אין לי בדיוק למי להצביע, ולא מתאים לי, חייבים ללכת להצביע. אלו בחירות משמעותיות וקריטיות למדינת ישראל. אני יודעת שהצופים בבית שומעים את זה כל פעם מחדש, אבל באמת הפעם זה קריטי. כי איך אמר ניר אורבך שהתראיין פה? הניסוי לא הצליח. מדינת ישראל היא לא מעבדה שבה מנסים שוב ושוב. אין לנו מדינה אחרת. זו מדינה שלנו, היחידה בעולם, מדינה יהודית. אנחנו צריכים להשאיר אותה כזו, גם לילדים שלנו ולנכדים שלנו, ולכן זה קריטי. אז צאו, צאו להצביע, כי באמת על פי כל, אני מזכירה לכולנו גם מה קרה עם ימינה, שחיפשה את ה-1,300-1,400 קולות, ועל זה אנחנו מאז רק מתגלגלים בעוד מערכת בחירות ועוד מערכת ואת בחירות. ואת מזכירה מעבדה, והזכרת בשיחה אחרת, גם על הילד שקד. קראת לה לפרוש, כי אמרת, הילד עם כל הכבוד, את לא עוברת את אחוז החסימה, ואין שום סיבה שלא תקרי לציבור לקחת את הקולות שלכם, אלפי קולות, ולהצביע אותם למחנה הימין. אמרת, אנחנו לא מעבדה. ממש כך. אני חושבת שאם הילד באמת ימנית, והלב שלה שמה, את צריכה לקחת אחריות. לקחת אחריות, את לא עוברת את אחוז החסימה, זה לא משנה שתגידי לעוד אנשים, תשכנעי את עצמך. המספרים מדברים בעד עצמם. הקולות שלה לא הולכים לכחול לבן? יכול להיות שגם הולכים, אבל יהיו לה קולות ויש לה קולות מהימין. היא לוקחת קולות מהימין, אני רואה איפה היא מסתובבת, אני רואה שהיא מסתובבת בגבעת שמואל, היא מסתובבת במעוז הציונות הדתית, שרבים מהם, ואני דיברתי גם עם רבים מהם, שאמרו לי, אם היא לא תהיה, אנחנו נצביע על הציונות הדתית, או נצביע על ליכוד. כלומר, היא לוקחת אבל קולות... אבל היא רוצה להראות כמה היא שווה, היא תבוא עכשיו עם טיקט, לא... אני 80 אלף קולות. שתעשה סקרים, לא, תקשיב, לא הילדים שלך, ולא הילדים שלי, ולא הנכדים שלנו, הם סל הניסיונות שלהם, לא מנסים על מדינה. את רוצה לבדוק כמה את שווה, 100%, יש דרכים אחרות, לא בבחירות, ולא בבחירות קריטיות, שמי כמוך יודע שעל 1,000 קולות יוכרע פה עתיד המדינה, עם שמאל או עם ימין. ואם את ימנית באמת, תפרשי, ותגידי לאנשים שלך, שכואבים אותך, שיצביעו לגוש הימין. כי רק כך נוכל להרכיב ממשלה יציבה ל4 שנים. זה החזון, זאת המטרה, ולשם צריך לכוונן את כל המאמצים שלנו. חברת הכנסת מיכל וולדיגר, מפלגת הציונות הדתית, תודה רבה לך. תודה ענקית.